שוב שלום מסתערים, הייתה לנו שיחת טלפון באמצע בדיוק, רק ממשיכים אותה נקודה. סרל, תראה רק את הקש פה, לאורך, כל הצדדים, תראה בעצם עד האופק איך זה נמשך. כל זה לא פסולת שצומחת בשבועיים. לדוגמה, דובר פה על שורשים בעובי כזה, זה העובי של השורשים פה, תראו ביחס לאצבע שלי, זה העובי, ואתם רואים, פזור פה לכל האורך. נראה את כל הצהוב פה, הנה לדוגמה. תתפלו, זה כבר זה. ככה זה נמשך פה. הנה, תראה, דוגמה אותנטית, זה מדע. עוד אחת. זה נראה לי אבא עבד פה כבר, אבל אז תראה, אתה יודע מה אני אגיד לאבא? נשאיר 2 שורות ככה, לא ייגע בהם, 2 שורות, ישאיר אותם שלא יטפל בהם, הבנה? בשביל? בוא רגע, נתקרב רגע להראות משהו. בשבילה? תסתכל, יש פה עשבייה, פה אתה רואה? היא צמחה על העשבייה הצהובה. פה, אתה שם לב? עשבייה הצהובה מתחת כבר שצמחה. עכשיו פה כבר לעבור עם הטרקטור ולהוציא את זה. כל העשב הזה שאתה רואה. עשב חצי דשא. ממש. שורשים שנתפסים בתוך האדמה ופסולת. כל האורך פה. תסתכל פה, מאחוריך בדיוק, תראה. תראה. אל תגזים, אנחנו לא בבוא, תראה לפה. לא רואים את זה, יש שמש. הירוק עלה למעלה. אתה יוצא, אתה לא רואים כלום? הירוק על הצהוב. תחת יש בכלל ערימה של קש. פשוט נשארה, כאילו זה לא... זה חלק מהניקיון אמור להיות. תראה, לא שסיימתי לנקות, זה שלא סיימתי פה לנקות או משהו, שלא נחשב באופן טעותי גם. את זה צריך לכסח, אבל סתם בשביל ההתחלה רק. זה כבר יצא החוצה, כל הקטע הזה. כל הקטע הזה, תסתכל, כל ההסבייה הזאת, כל האורך, תסתכל. בוא נעבור לעריפים. נעבור ככה טיפה לשורות רק תראה במבט כללי ישראל. בוא נעבור לפני אותם. תסתכל רגע, אנחנו נעשה סיבוב ב-360. 360 ל-4-5 שורות לכל צד. לא יותר מדי זמן. ישראל, תעמוד במקום. יאללה, בוא נמשיך למעלה. יש פה את כל ההסבייה הירוקה שצמחה. בוא נגיד. בשביל הכיף, סתם. שזה לא... הנה, הרי מה שאבא עשה כנראה במהלך השבוע. בוא, תראה, זה צד השביל, תראה. כשאני אומר, כל מה צד השביל. היה ממש קומפוסט. תראה.
קצת אפילו מההתחלה, שם תראה זה ירוק. אתה עושה גם לפה. תראה, מתחת לירוק הזה תראה את זה. עדיין, לא עשינו בצד השני. ופה, באמת תמשיך פה. כל העומק מה הכוונה. עשב בעומק, שתקוע בעומק פשוט. מדי פעם תשתגע רק לעשות כאלה מבטים קצת. בוא נראה את המצלמה שלי, נראה לך מה הכוונה. שנייה אחת, תראה. עושה רגע אחד כזה שבריף מתמקד טיפה. אתה רואה שאתה על קו שורה, טיפה קו של שורה על הערות, אופק, 2-3 שניות, ככה, אתה רואה? קו שורה כזה מראה אותם, רק שיראו את השורה עצמה. אם יצליחו לקלוט אני מקווה, אבל על הרצפה כאלה קווים. סתם שיראו שאנחנו הולכים, זה המצב של השורה. הנה, שורה שפה, אתה רואה צהבת. זהו, הנה, סתם, תעשה ככה שרק, פשוט תראו את הצהוב הזה פה. שנייה. עוד הפעם. ככה, אתה רואה? אפשר לראות גם שהעשב מעל הצינור גם. כן, בסדר, תמשוך לצינור, רגע, תראה, זה גם עוד בעיה שיש פה. תסתכל רגע, אתה צריך חיים, כאילו מנמוך פה, טיפה לאורך. לך מפה, אתה מכוון שיראו את זה טוב, תלך על הקו הזה אפילו שנייה. יש חלק שכן, חלק שלא. נגיד פה יש חלק שכן כבר. שנייה. הנה, גם פה. תראה את האופק רק של השורה הזאת גם כן שנמשך שהוא צהוב. בוא נעבור לשורה הבאה. אין טעם לחזור על זה, רק תראה לשני הצדדים שווה. עוד הפעם. פה זה כבר תפוס באדמה חלק. עוד הפעם. דוגמה גם כן, הנה, פה, זה אותו עיקרון גם כן, צריך לקחת את זה. אפילו למה נדפוק בו פשוט דוח 3 שורות, הכל באותו עיקרון. שנייה. גם פה. כן, כן, הכל בוא, זה פשוט חוזר על עצמו. באמצע השביל, פה, איזה שכבות של איזה עשב, צומח, על הצמח עצמו, ותראה איזה שכבה, איפה העץ נמצא, תראה איזה שכבה מקיפה אותו. בחיל, הבן אדם, לא רוצה פשוט לתקור את הזה, אבל תראה, איזה הזביעה. תראה, כמה עשב יש מסביב לצמח. מה הועילו חכמים? בוא נמשיך. תראה רק מבט כזה, לא אופק שראל גם.
הזה, שם על השורה, על הרצפה, שיראו את כל העשב. לא, בוא לפה, על השורה הזאת, צלם את זאתי ככה. עד האופן, פשוט שיראו את כל הצהוב, כל הגובה. נעבור השורה הזאת, לא יתרון. צלם ימין, שמאל של זה. שנייה, תעצם אותם. קודם כל פה, אמצע השביל, צביעה, אותו עיקרון, חלק בכלל לא מקוסחת, חלק מקוסחת, ליד הגדר, אותו עיקרון כל הזמן, ליד הגדר, עד האופק ולצד השני, תראה לצד השני סרן? שנייה, תן לי זה שנייה, הנה רק מתחיל. צביעה פה, תראה קרוב, אותם הרמות של גינס. מכניס את התורים, תסתכל. מכניס. ומוציא צביעה. לכל האורך. תראה את הרצפה פה, תראה הרצפה. שירות, תעשו רגע, תראה. תראה איזה צבח של קש. לכל האורך, תראה. תעלם פה את זה רגע על הרצפה, פשוט תראה את הצדדים פה. לכל האורך, כמה זה בולט.